2, 1, אקשן. השחקן מספר 1. אתה סתום, אתה הורס. לא! כאילו כל פעם שאני רואה אותך, את או בהיריון או אחרי. די, מה אתה עושה? מה את אומרת? אני ממש רואה אותך ממטר, יאללה, שימי לי מהעיניים, תפורה שקל וחצי הזה שלך. דבר אליי ככה, אני לא אתפלא אם ברגעים אלה ממש את מבייצת. תדע לך שאתה נראה פצצה. פצצה מתקתקת. חיים. ויש פה המון קלאס. אם לא שמת לב זה פרסט קלאס. עם אקיה? מה אני אומרת? טוב, אפשר רגע לעצור? למה לעצור, נשמה? לא, כי זה לא לעניין. חבל על הזמן, לא להיות בתוכנית של אייל גולן ואתה שופט שם? זה השיא. אז מדוע אני מרגישה כל כך מאושרת? לפעמים אתה לא מרגיש שאתה חי בתוך בועה, בתוך בלון. אנחנו נמצא מנוחה. אני צריך ללכת. I love you in breakfast in the morning. אז למה מי זה יהודה לוי שהוא לא ייגע בי במקל או מה? למה מי הוא בכלל? לייסטר, יהודה לוי, אתה מביא לי את העצבים, נהיה לי חם כולי, מזיע מהשועל הזה. אני יכול להמשיך ככה כל היום.